איך אומר דוד המלך? אומר דוד המלך בתהילים, סורו ממני כל פועל אבן. תעזבו אותי כל אלה שעושים לי צרות, עכשיו אתם עוזבים אותי. למה? כי שמע אדוני כל בכי. השם שומע את הכאב שלי, את הבכי שלי. דוד המלך איך ניצל רבותיי? איך הוא ניצל מכל הצרות שהיו לו? 150 פרקי תהילים, אומר רבי נתן מברסלב, כולם היו, נכתבו, נוסדו כנגד יצר הרע. זה כל התפילות של דוד המלך. עפפוני חבלי מוות, ומצרי שאול מצאוני, ריבונו של עולם, אם אתה לא מחזיק אותי אני נופל. טבעתי ביבן מצולע ואין מה עומד, אני לא מצליח לתפוס את עצמי בורא עולם, אני נופל לי ליצר הרע, הוא תופס אותי. הזוהר אומר, כחוטה דקיק, חוט דק, היה בין דוד המלך לבין מלאך המוות, גיהנום. חוט דק, דוד המלך? אומר רבנו ארי, דוד המלך נשמתו בא מהמקום הקשה ביותר והמלוכלך ביותר, מה ששום נשמה בישראל לא הייתה. יכולים להבין את זה? דוד יצא, בא לעולם, נהיה לו מלחמות, הוא נלחם. אבל הוא אמר, לולי אדוני עזרת לי, כמעט שכנה דומה נפשי. בורא עולם, אם אתה לא היית אפוטרופוס שלי ועוזר לי, אני הייתי נופל. מה זה שכנה דומה נפשי? מי זה דומה? דומה זה המלאך הממונה על גיהנום. הנפש שלי הוא היה לוקח אותה. דוד המלך! השם אני תובע, תבעתי ביבן, תציל אותי, תן לי יד! הוא בוכה! מה זה פרקי תהילים? מאין יבוא עזרי, עזרי, מאים אדוני? אדוני נגדך כל תאוותי, השם! מה זה כל זה? זה תפילות של דוד המלך לבורא עולם. תדעו לכם רבותיי, אנחנו לא נוכל להתמודד עם שום יצר אם לא נקרא לבורא עולם. שום יצר.